best in bridge in the world? It's me. הוא רק בן 12 וחצי, הוא כבר הביא לישראל מדליית זהב באליפות אירופה בברידג'. Kind of unbelievable, winning everything. The next Michael Jordan touched bridge. Something was astray. You fucking guys are cheating, you think I don't know it? גם אני, גם בעלי, לפעמים אמרנו, רגע, הוא באמת לא משקר? ישראל בלב סערה עולמית, והפעם זה לא קשור לסכסוך במזרח התיכון, אלא לברידג'. To come and say that I cheated in the bridge when I didn't, I cannot forgive for that.